החלפתי את הכבל האופטי, ואז המערכת, וואו, שומעים נהדר, מערכת נפלאה של סוני, יש פה רמקול אחד, יש פה רמקול שני, ובסך הכל הבעיה הייתה בכבל אופטי, שכנראה שבמקור הוא היה בסדר, פשוט המגעים רופפים, אז חיזקתי אותו משני הצדדים עם שני קיסמים, אז הוא לא יכול לזוז, והכל עובד. וואלה, אני הולך ליהנות.